35% תשואה אתם יכולים לקבל יותר ממה שאתם מקבלים היום, וזה מאוד פשוט. קחו בחשבון, 233 מיליארד שקלים יושבים בעו"ש בבנקים, פשוט יושבים, לא עושים כלום. 233 מיליארד שקלים. הבנקים משקיעים את זה, הבנקים שמים את זה במקרה הטוב בבנק ישראל, מקבלים על זה 3.5% ריבית על הכסף. נותנים לכם 0.1% ריבית תשואה. שתבינו את ההבדל, על 10,000 שקלים שנניח יושבים לכם בחשבון, הם גוזרים קופון של 350 שקלים בחודש, בזמן שאתם מקבלים על זה 10 שקלים. תבינו את ההבדל, 35% הבדל. ויש פתרונות, אתם יכולים להשתמש בפיקדון של הבנק, ואפשר להשתמש בכסף הזה באופן זמין, להוציא, להכניס, או בקרנות כספית, שהכספים שם יותר זמינים ברמה היומית, גם אפשר להוציא, להכניס, והתשואה יותר גבוהה. 3.5% בממוצע בשנה, לא כולל דמי ניהול. אז שימו לב, בפעולה פשוטה קטנה, במקום שהכסף ישב בעו"ש, שימו אותו במקום שנותן לכם יותר כסף. אין יותר טוב מזה.